היסוד והלב של הרצליה, כשמו כן, הוא הגרעין התורני. שלום, מה נשמע? בסדר. אנחנו סיפור אהבה כבר 4 שנים. חברות מאוד טובות, היא כמו סבתא שלי. אי אפשר לתאר את השמחה והאושר שאתם מביאים כשבאים לבקר את המבוגרים. ההזדמנות של הילדים שלי לשאול שאלות בן אדם שמבין ויודע ומוכן להנגיש להם את זה, גם ערכים, גם מקומות מקודשים. שמחת תורה. היה לנו גם על ירושלים. דברים שהם חשובים לכל יהודי לדעת, ולא נעים לי להגיד שגם אנחנו ההורים מצליחים בזכותם ללמוד לא מעט. אנחנו עושים במהלך השנה בר מצוות, מפגשים, שיעורי תורה. חששנו לעבור להרצליה, עד שפגשנו איזה רב צדיק, הסתכל עלינו, אמר לנו, אתם תסתכלו על הרצליה בעין טובה, הרצליה תסתכל עליכם בעין טובה. אז הגעתי למועצה הדתית, ואני רואה בבני עקיבא, ואני רואה שני ילדים. אמרתי, לא, זה חייב לגדול. אז השיעור גדל משניים ל-100, ומ-100 ל-300. לא משנה מאיפה הגעת, איך אתה לבוש, קבלים אותך בחיבוק, באהבה, ללא שפיטה, ובעצם מאפשרים לך לקפל יהדות ולחזור טיפה אחורה למקורות, אבל בצורה עדינה, בצורה נעימה, בצורה מלטפת. החברות הזאת עם הרב בגרעין, לעצור את הכל בשעה 12 בצהריים, וללמוד איתו תורה, ולהביא קצת אוכל לנשמה. תורה, חסד, אנחנו פה בשביל כולם. ומי שרוצה לדעת מה זה אהבת ישראל אמיתית, שיבוא ויראה איך מתנהגים בגרעין התורני בהרצליה. בואו יחד נמשיך לתת את הנשמה להרצליה. אנחנו צריכים אתכם, יחד איתכם נעשה זאת.